זוגות יקרים, אתם בטח תוהים מה יותר חשוב, גן, אולם, לוקיישן או אוכל טוב. אז יש לי חדשות טובות, מצאתי בשבילכם את המקום המושלם. וגם ליאור נרקיס קפץ להגיד שלום. מה שלומך ליאור? אם אני רואה אתכם פה, אז הכל נפלא. חוץ מזה, נורא כיף להופיע בווין. אתה חשבת שמהפכה של שמחה יהפוך ללהיט החתונות שזוכה שנה אחר שנה במקום הראשון? לא, לא בסדר גודל כזה. ידעתי שיש כאן אחלה שיר. אם היום היית יכול לבחור שיר חופה, במה היית בוחר? אני יכול להיות להישמע מאוד מאוד מיושן, אבל אני מאוד אוהב את נשבע של חיים משה. איך להיות אורח בחתונה ולשמוע את השירים שלך? איך אתה מתמודד עם זה? הכי כיף בעולם, אני מכוון לשם. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה. ספרי לנו על גן האירועים ווין. ווין הוא באמת מקום חדש. אנחנו עם המון שנים בתחום האירועים, ניסיון רב, לקחנו ככה את כל מה שאנחנו מכירים ויודעים צעד אחד קדימה. אנחנו נמצאים למעשה בלב השרון, במקום הכי ירוק, מרכזי, בלב המדינה. נכנסים, מפלי מים בצדדים, עץ זית עתיק, חופת שיש לבנה עם שיקוף של מים מסביב. מקום מתוחזק ברמה מאוד גבוהה, פינות ישיבה מגוונות, בית קפה שפועל כל הערב. בחרנו למעשה את התפריט מ-15 מדינות נבחרות, שווקים שונים בעולם, אסיה הרחוקה, אירופה הקלאסית, אמריקה, וככה לקחנו מכל יבשת כמה אלמנטים והרכבנו אותם גם בקבלת הפנים וגם במנות עצמם. מה נראה פה הערב? יש לנו את הסלמון על קרם ארטישוק בליווי פטריות יער. יש לנו את המנה העיקרית שהיא מנת הדגל, סטייק של 300 גרם, מובחר, שהולך עם תפוח אדמה מדורה ורוטב צ'ימיצ'ורי. בן סנוף, זמר החופות הכי מרגש. מה השיר שאתה הכי נהנה לשיר? אני אוהב לשיר את נשבע, את שיר המעלות, את בואי בשלום, את אם אשכחך. מה השיר החופות הכי מבוקש היום? בואי בשלום. המון מזל טוב. תודה רבה. איך להיות רגע אחד אחרי? קלה מאוד מאוד גדולה, אבל אושר גדול. איך בחרתם את המקום? באנו, פעם ראשונה דיברנו, בחרנו, ועד עכשיו אנחנו שמחים ולא מתחרטים על זה בחיים. מאוד מרוצים מהאולם, מהרמה, מהאיכות, מהאוכל. אין דברים כאלה.